כמה חברי כנסת צריך כדי לעשות קצת עבודה. בדרך כלל כולם ביחד. לא יספיקו. אבל אם זאת תקופת הבחירות. אפילו חבר כנסת אחד יספיק לעניין הזה? התנהלות של בדיחות קרס זה מתווסף להצעות החוק הגזעניות של חברים בסיעה שלכם. מה משותף בין חברי כנסת לספר תורה. כל שבוע יש פרשה חדשה. אמא שלך כל כך שמינה שהיא עולה על משקל. וזה התופעה. הוא מורה. נא לעלות. בלי. תיקים. רבותיי, נא שקט בבקשה. שקט. חבר הכנסת נסים זאב, שקט. אמא שלך כל כך מכוערת, סבתא שלך הייתה צריכה לדפוק את הראש. קדיש. להעניק. רוצה. לא כמעט, לא כמעט.